שלום, קוראים לי פולינה אלון מבית ספר אורט עוספיה. עכשיו אנחנו נעשה את מיצוי ה-DNA. ה-DNA הן המולקולות המשמרות את המידע הגנטי המועבר מגיל לגיל. עכשיו שמים במיקסר חצי כוס של גרעיני יבשה ושמינית מלח, כפית מלח, ו200 מיליליטר של מי קרח. עכשיו מפעילים את המיקסר במשך 15 שניות. אז טחינת גרעיני הפעולה נועדה לשבור את דפנות התאים, בתהליך זה נשברות גם חלק מממברנות של גרעיני התאים. והוספת המים הקרים היא בעצם נועדה לעכב את פעולתם של האנזימים המסוגלים לפרק את ה-DNA, והם גם מוצאים בדרך כלל בציטופלזמה. תפקידם של אנזימים הוא גם להרוס את ה-DNA של וירוסים הפולשים לתאים, אך כעת אנזימים אלו גם עלולים לבוא במגע עם ה-DNA של התא ולפרק אותו. הוספת המלח נועדה לעזור בשיקוע של החלבונים גם בעוד שה-DNA נמצא בפנים. אוקיי, אז עכשיו מזנעים את התערובת שהתקבלה אל תוך כוס כימית. אז לאחר שערבבנו את התערובת התקבלה תמיסה. סיננו את התמיסה הזאת במצננת מבעד. עכשיו, מה שיש לי כאן זה 30 מל דטרגנט. מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה להוסיף את הדטרגנט לתמיסה. וצריך גם מאוד להיזהר שאני צריכה לערבב את הדטרגנט ביחד עם התמיסה באופן זהיר ועדין. אז עכשיו מה שצריך להניח לתמיסה מ-5 עד 10 דקות. עם הסופר ולקראת הסופר, מ-5 עד 10 דקות. עכשיו, תפקיד הדטרגנט הוא בסך הכל להעמיס את הממברנות של התא וגם הממברנות של גרעין התא, ובכך הוא יכול לאפשר ל-DNA לצאת לתמיסה. אוקיי? עכשיו עברו 9 דקות. ומה שאני צריכה לעשות, או בעצם עשיתי, חילקתי את המבחנות לשליש מהנפח שלו. מה שאני צריכה לעשות זה להוסיף את התמיסה לתוך המבחנות. עכשיו צריך לקחת את האתנול ולהוסיף כ2/3 מנפח ערבת המבחנות.
אבל צריך להיזהר כי האופן שבו נוסיף את האתנול צריך להיות זהיר ועדין במיוחד על מנת שלא נגרום נזק. חשוב גם מאוד לציין כי האתנול שאני מוסיפה עכשיו הוא אתנול קר. צריך להוסיף בעדינות רבה. אפשר להתחיל לראות את השינוי שקרה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחכות 120 עד 30 דקות, אבל אנחנו יכולים להבחין כי ה-DNA אינו מתמוסס באתנול, והוא נראה את המשקע הלבן הזה שנראה כמו חוטים לבנים. חשוב לי מאוד לציין כי כשהוספתי את האתנול, הוספתי אותו בעדינות רבה, והייתי חייבת לעשות זאת על מנת לא לגרום נזק ועל מנת שייצרו שתי שכבות. כמובן שכבת האתנול היא שכבה פחות צפופה, ולכן אנחנו יכולים לראות אותה, היא זאת השכבה העליונה. יתר על כן אני גם הוספתי אתנול קר, ושזה משהו מועיל, כי האתנול הקר הוא רק עוזר לנו ועוזר להגדיל את כמות ה-DNA, ובכך אנחנו יכולים לראות את ה-DNA. כפי שאתם יכולים לראות כאן, שנוצר לא רק משקע ה-DNA אלא גם RNA. עכשיו, בדרך כלל אנחנו יכולים לראות את ה-DNA במשך מספר ימים, אבל גידולי ה-DNA נעלמים לאחר מספר ימים, ומה שגורם לכך זה להיעלמות ה-DNA מפעילות האנזימים המצויים בתמיסה, מכיוון שהתפקיד שלהם הוא לפרק את ה-DNA לחתיכות קטנות. כמובן גם אם מנערים את התמיסה, המשקע של ה-DNA בעצם נחתך לחתיכות קטנות, ואז קשה מאוד לראות אותו. כפי שאתם יכולים לראות. אז ככה, הניסוי שלנו הוא ניסוי DNA, ואנחנו רוצים להרחיב את הניסוי שלנו ולשנות כמה גורמים. כמו אתנול, אנחנו יכולים לשנות את הכמות וגם להחליף אותו בנוזל אחר. את המים אנחנו יכולים לשנות את הטמפרטורה וגם את הסוג שלו, כמו במים מזוקקים או מים מהברז, ואת הכמות. ואת הזמן אנחנו יכולים בבחינה של החומרים, של המרכיבים, בבלנדר את המהירות, דיטרגנט את הסוג וגם את הכמות שלו,
מלח, אנחנו יכולים להחליף אותו בחומר אחר, וגם את הכמות. והאפונה היבשה זה הניסוי שלנו. את האפונה היבשה שינינו, החלפנו בגרעינים אחרים. את הגרעין הראשון הוא חומוס, וגם שועית לבנה, ועדשים, וגם פול. וכמו שאתם רואים, את החוטים הלבנים אלו הם ה-DNA. אז התוצאות, פה יש לנו את העדשים, את ה-DNA הוא מלמעלה, וגם יש לנו את החוטים הלבנים, וגם יש לנו פה את הפול, וכמו שאתם רואים יש כל הזמן חוטים לבנים והוא עולה למעלה כל הזמן. ופה יש לנו את השועית לבנה, ויש גם את ה-DNA מלמעלה, וחומוס הוא הכי פחות DNA. הצפיפות של ה-DNA הוא מאוד מאוד פחות צפופה מאחרים.